אנחנו מסתכלים על היהודי הראשון אברהם אבינו, שהוא נכנס לבאר שבע, ארץ ישראל, שבדרך כלל מה שהוא עשה לפני שהוא נכנס לארץ ישראל, לא עושים שום רעש בזה, לא כתוב בתורה שבכתב, כתוב ברש"י אולי, אבל מסתכלים כאן, והיית אישה בבאר שבע. אז הוא היה בעל חסד, והוא נתן אוכל בלי כסף, אבל בתנאי שצריכים להודות למי שברא, שאמר וברא עולם. אז מסתכלים בפסוק, ויקרא שם בשם הוויה כאל אילום. הקדוש ברוך הוא ברא בראשית ברא אליקים, שם אליקים. מה זה שייך לשם הוויה? בשבע זה שבע מידות. אז העניין הוא ככה, שיש שני דרגות בשם הוויה. שם הוויה זה הוי הוי וויה כאחד, כמו באצילות, ששם הוויה נכנס באצילות, זה אורות וכלים ביחד, זה אותו גילוי. אין שינוי. זה למעלה מעולם. אצל שם הוויה אין עבר, עתיד, הווה, שום דבר, הכל גלוי וידוע לפניו. והוא לא, אין לו שום שייכות לעולם. וגם יש שם הוויה דלתתו ששייך לעולם. אז זה מה שהוא הביא בעולם, שם הוויה דלתתו. שם הוויה בהשבע מידות. אבל שם הוויה דלתתו. אז מה זה? זה רק סימן לבנים. כל מה שהם עשו, זה סימן לבנים, שהם יעשו גם כן. רואים את זה ברש"י בהתחלת התורה, שכדי להכנוס את אחים, יישם קבלת השכינה. זה סימן לבנים. הקדוש ברוך הוא עומד ואברהם אבינו יושב גם כן, שהם דנים בבית המשפט, דיינים יושבים, הקדוש ברוך הוא עומד שם. אז הכל סימן לבנים. אז מה אנחנו צריכים להמשיך? שם הוויה דלעילו. עושים מצוות למעלה מדברי הגבלה. לא מודדים שאנחנו עשינו את המצווה ככה וככה. היה סיפור מאיזה בן אדם שהוא התפעל, והוא היה אומר שזה לקח כמה וכמה דקות להגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הוא מדד את מצוותו. איך מודדים את מצוות? עושים את המצוות בגלל הקדוש ברוך אמר לנו. לא נותנים שתי פרוטות לעני, נותנים מכל הלב, והלב שייך יותר משני פרוטות.
לא צריכים למדוד במצוות. והידי זה ממשיך עם שם הוואי דלילה. התורה זה רחובה מיני יום. זה גם כן גבול. אבל צריכים ללמוד תורה בשופי, צריכים ללמוד תורה באסמודה, ולעשות מצוות עם חיות, לא להישאר בעניינים של, של לא נשארים עם מדידה והגבלה, אז מביאים את השם הוואי דלילה. אבל השלמות של זה, זה יהיה במייס המשיח. ורואו חול בוסר יחתב כפי הוואי דיבר. הבשר, לא העיניים, הבשר הגשמי. יהיה עצם מהוס למטה מעשר הטווח. למטה מעשר הטווח, סליחה. בעיקר, שמגלל מגי דבר עבדיה כחוק המשפט עבדי ישראל, שכל בעמית סבחר אומר את זה, שמה שהוא אומר לישראל לעשות, הוא עושה, אז אנחנו, אם אנחנו עושים מצוות ברחבה, אנחנו עושים מצוות למה הם דידו הגבולה, אז מביאים שהקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא צריך, כי יחווה ככה אסגבוכה, בבניין בית המקדש השלישי, תקף מיד ממש נאו. יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.